היא באה, לאונל, תלמידה שלי. אז שלום לכולם. רגע, רגע. אני ראשון, אני כתבתי לך איזה משהו. אמן לאמן. דינה יקרה, אותה כולנו אוהבים, הגיעה לבית הספר להתחכך בילדים עלובים. איך סיימת את בית ספרנו וכבשת את קפואה? על זה נותר לנו להגיד רק... וואה. וואה. תודה. רגע, יש לנו עוד הפתעה קטנה. היום זהו יום חג לבית ספרנו, ומעתה ובכל שנה אנחנו נציין את היום הזה, כמו שיש יום העצמאות ויום ירושלים, מעתה יהיה גם יום הדין. אז שלום... רגע, לפני הכל, החלק האומנותי. סלפי. לא, ממש לא, אחורה, אחורה! מה זה התנהגות הזאת? מה זה? מה, אתם חיות? אחורה? יופי. התבגרו. אני ראשון.